רוצה להגיד משהו לקורבנות? היה שווה את כל זה, תגיד, בשביל לחזור ככה בטיסת הסגרה? בשורה האחרונה במטוס, כשלצידו שני בלשים של משטרת ימ"ר תל אביב שמפקחים עליו כל הזמן, שי אביטל עלה על המטוס באולנד כל הדרך חזרה לישראל. מה, אמרו לך לשתוק או שאתה לא רוצה להגיד משהו? לסוכן הדוגמניות היה כמעט חצי שנה להיערך לרגע הזה. זאת אולי הסיבה שבגללה הוא בחר לשתוק ורק לחייך, בסיטואציה שרחוקה מלהיות משעשעת. אתה מחוייך, הסיטואציה היא פחות מחוייכת, לא? אתה מרוצה? אי אפשר כבר לראות את כל הכתבות האלה, תסגרו את הסיפור, שימו אותו פתח וזהו. אביטל הוטס לישראל בטיסה מסחרית. על הטיסה היו נושאים שגם בפניו לא הסתירו את שמחתם מתפיסתו והעברתו לידי הרשויות בארץ. למה ישר קבעת שהוא אשם? בישראל כולם קפאים כבר. חלק מהאווירה הציבורית היום שיש בישראל, אתה מכין את עצמך לדבר הזה? התחושות לא יותר מדי משמחות, כי אני לא יודעת מה יהיה. נראה לי הוא מבסוט מכל הבלגן שקורה, ועוד יותר יהיה מבסוט שעוד יותר בלגן יהיה, כי הוא גם חייל קרבי, הוא אוהב את האקשן. לפני 5 חודשים נחת שי אביטל כאן בשדה התעופה בסחיפול. הוא היה אמור לבקר באולנד, מדינה אחת מיני רבות שהוא עבר אליה במהלך התקופה, אבל זו גם המדינה שבסופו של דבר שיתפה פעולה עם מדינת ישראל ואפשרה את הסגרתו חזרה ארצה. אביטל עזב את הארץ בקיץ בשנה שעברה אחרי שפורסמו אודותיו תחקירים בחשיפה ובצינור על עבירות מין שביצע לכאורה בנשים. הוא זומן לחקירה אך לא התייצב, נדד במשך כשנה ממדינה למדינה, ובאוגוסט אחרי שיצא עליו התראה אדומה נעצר באמסטרדם, הליך הסגרה שהסתיים היום באופן רשמי. זהו יום משמעותי מאוד עבור הנפגעות שעזרו אומץ לחשוף את מה שחוו רק בכדי לגלות שהתוקף שלהן לכאורה ברח ממשפט צדק. בכתב האישום שהוגש נגדו בקרוב, אביטל יואשם במעשים מגונים שביצע בשתי מתלוננות. אתמול פרסמנו שהוא צפוי לומר שעם אחת הנשים המעשים היו בהסכמה, ואילו המתלוננת השנייה שקרה שהייתה עמו במגע מיני. אנחנו בדרכנו אליו לתת לו ייעוץ ראשוני, הוא מוסר את גרסתו לחוקרים, ולאחר מכן נראה מה קורה מחר בבוקר לגבי השחרור או מעצר. ההסגרה היא צעד חשוב מאוד להוכחת חפותו, ואנחנו בתקווה שהתמונה תתבהר עוד היום למשטרה, ויוכח ששי אביטל לא נגע באף אישה בניגוד להסכמתה. עם נחיתתו אביטל נלקח בניידת הישר לחדר החקירות. מחר הוא כבר יובא בפני שופט ויצטרך לתת את הדין על מעשיו, הפעם בלי שיוכל להימלט.